רוצה להיות כשאני אהיה גדול ארכיאולוג? אני רוצה להיות או כלכלן או שחמטאי. יש לי המון חלומות, אני לא יודע מאיפה להתחיל. עמותת חינוך לפסגות פועלת להענקת הזדמנות שווה להצלחה לילדים מוכשרים הבאים מהפריפריה החברתית והגיאוגרפית, וזאת מתוך מטרה לצמצם את הפערים החברתיים במדינת ישראל. אנחנו מאתרים בשותפות עם מערכת החינוך את הילדים כבר בסוף כיתה ב'. הילדים מגיעים למרכזים לפעילות של בין 12 ל-16 שעות שבועיות לאחר שעות הלימודים. בפרויקט אנחנו עובדים ברמות קצת יותר גבוהות מהבית ספר. תחילת שנה שהגעתי לפה, הציונים שלי באנגלית לא היו כמו שהם עכשיו. הרמה שלי עולה כל חודש, כל מבחן אני עולה יותר ויותר. אנחנו רואים את העתיד, לא רואים את ההווה. אני בוגרת תואר ראשון בבאר שבע במדעי המחשב ומתמחות באינפורמטיקה, והיום אני עובדת כמתכנתת. היום אני בודק תוכנה בחברת אלביט וכותב ועורך באתר טכנולוגיה גדול. כל התעסוקה הזאת היא סוג של הגשמת חלום בשבילי. שמים דגש על מצוינות אישית ומצוינות אנושית. באמת השקיעו באנשים שאנחנו נהיה. הוא משפר אותי גם מבחינה אישית וגם מבחינה לימודית חינוכית. דרך ארץ ולכבד אנשים. אני גם לומד להיות בן אדם טוב. חשוב לנו מאוד שהילדים שלנו יגדלו להיות אזרחים פעילים ומעורבים, אזרחים שהסביבה חשובה להם. אנחנו עובדים איתם על הזיהוי של החוזקות שלהם, של הכוחות שלהם, על איך הם יכולים לממש את החלומות שלהם. הדבר העיקרי שהעמותה נתנה לי זה הצורך להעיז. מקדם אותך, את השאיפות שלך. הם מראים לי את הפוטנציאל שלא ידעתי שקיים בי, ואני מממשת אותו כאן. וזה מה שחינוך פסגות עשה, באמת דחף אותי למצוינות. כוח ההדרכה העיקרי במרכזים שלנו, אלו סטודנטים שמהווים השראה לילדים ומודל לחיקוי. כשאתה מסתכל על המדריכים ואתה אומר לעצמך, כזה אני אהיה כשאני אהיה גדול. המדריכים היו בעצם השער שלנו לעולם החיצוני. הם נותנים אהבה וחום, הם פתוחים איתך, אתה יכול לספר להם כל מה שאתה מרגיש. אני מרגישה בטוחה יותר. אם אנחנו מפחדים ממשהו הם, נותנים לפחד הזה להיות אהבה. ללמד אותם. אבל דרך הוראה חווייתית. המדריכים עושים לנו שיעורים לא כמו בבית ספר, הם יותר מתאים לזה טוויסט. זה גורם לך לאהוב ללמוד. לעמותה שיתוף פעולה הדוק עם משרד החינוך, ששותף לחזון ולדרך. לא היינו יכולים למלא את המשימה החשובה הזו ללא שותפינו ותומכינו בארץ ובחו"ל. ולהם, תודה. אבל כל פעם אני חושב על הערך המוסף שהעמותה נתנה לי. כי העמותה חושפת אותך לכל כך הרבה דברים חדשים ופותחת לך אופקים, גורם אותך להגיע למקומות ולתובנות שלא היית מגיע בלעדי העמותה. אנחנו נחושים ונעשה הכל כדי לאפשר לכל ילד לממש את הפוטנציאל הטמון בו ולשאוף למצוינות. זוהי חובתנו המוסרית כלפי הילדים וזוהי חובתנו הלאומית כלפי החברה שלנו. חינוך לפסגות נתנה הכל. כל החיים שלי בעצם זה מתחיל ונגמר בזה.